אז שלום לכולם, לי קוראים גלעד יחיא, בן 21 מאשקלון. השתתפתי בתוכנית הריאליטי בית הספר למוזיקה בערוץ 12 בקשת. בואו נצא לדרך. גדלתי קודם כל בבית מאוד מוזיקלי, שכל היום שלנו מתחיל סביב מוזיקה ונגמר סביב מוזיקה. התחלתי לשיר בסביבות הגיל 7-8 ככה משהו כזה, התחלתי לשיר. אבא שלי היה שר, אחותי הייתה מנגנת, זה היה ממש בית מוזיקלי, תמיד הייתי חי מוזיקה ונושם את המוזיקה. והתחלתי את החיים שלי בתכלס מהבית כנסת עם אבא. הייתי הולך ומפרע בכנסת, אם זה שיר השירים וכל מיני. ובעצם משם מאוד התחברתי למוזיקה ועוד יותר אהבתי אותה. ובסביבות הגיל 10, משהו כזה, התחלתי לשיר באירועים פרטיים של המשפחה. כל מקום שהייתי רואה מיקרופון, הייתי פשוט ניגש ומתחיל לשיר. וככה בעצם התחלתי לאהוב את המוזיקה יותר ויותר. פרחי אשקלון, התחלתי שם בסביבות הגיל ה-11-12. הייתי בפרחי אשקלון, שזה להקה מקומית. ואני חשבתי שזה קצת יותר מקצועי, אז אמרתי בואו נעלה שלב, ופשוט הגעתי לפרחי אשקלון, עשיתי אודישנים, והתקבלתי, ושרנו שירים, אם זה בטקסים, מחלים וכל מיני דברים כאלה. אני זוכר את עצמי רואה טלוויזיה ורואה פרסומת של בית הספר למוזיקה. וזה ממש עניין אותי והדליק אותי. ואז ראיתי בעונה הראשונה היה את מישל כהן, אז קצת פספסתי את המועד, וגם את העונה השנייה פספסתי את המועד, אז אמרתי, גלעד, בוא עכשיו אני חושב שאתה מוכן לזה, בוא נירשם לתוכנית של בית הספר למוזיקה. יאללה, מקווה שהוא ככה, בעזרת השם. הוא מתרגש, ברור. אצלנו בגן יש המון ילדים, את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא מכיר. זה מסיבה. נרשמתי, התקבלתי, המנטורית שלי הייתה קרן פלס, ושם בעצם התחלתי את הקריירה המוזיקלית, אני אקרא לשם, ומשם מינפתי את זה, בית הספר למוזיקה. שלום. מה אתם חושבים שקורה פה עכשיו? התקבלתי לבית ספר מוזיקה? ברור. קרן, מה ראית פה בפיוט, בחיזנטמה, בדבר היפה הזה? אני גם אמרתי שם שאתה מאוד מתחבר לטקסט ואתה מבין מה אתה שר, מפענח מה אתה שר. ואני מקווה שנלך למקומות מעניינים ונגדל ונגדל ונגדל. קדימה, זה רשמי. אבל איך באמת הכל התחיל, זה היה ככה. בתור ילד תמיד אהבתי להצטלם עם מפורסמים בשביל להרגיש את זה, איך זה מרגיש. והצטלמתי מהגדול לקטן ומכל האומנים בארץ שאתם מכירים בערך. והיה הופעה בהיכל הספורט באשקלון של הזמרת תשטר עם התזמורת האנדלוסית מזרח ומערב, בניצוחו של תום כהן. עכשיו, בתור ילד רציתי להצטלם מאוד עם הזמרת, עם משטר הזאת. ראיתי את המופע, הכל היה מדהים, והייתי חייב, אבל חייב להצטלם איתה. ככה זה מתחיל, שאני הולך בסיום המופע, לאיפה שהחדר שהזמרת שם מתלבשת, או משהו, אתה יודע, מאחורי הקלעים זה נקרא, ופשוט הלכתי לשם ואני רואה כולם מסתערים ואי אפשר להיכנס, השומרים עוצרים. אני מסתכל על תום, שזה בעצם המנצח של התזמורת, אני מסתכל עליו, הוא מסתכל עליי, ואני בשיא חוצפתי
אומר לשומר, אני דוד שלו, ואני מצביע, אני דוד שלו. ואז הוא מסתכל עליי, ועכשיו ואני לא יודע מה לצפות מהתשובה שתהיה לו. אני כן, הוא יאשר לי, לא יאשר לי, אני אומר לו, אני דוד שלו, תכניס אותי. הוא מסתכל עליי, אני מסתכל עליו, ובסופו של דבר אמר, בטח, הוא דוד שלי, תכניס אותו. נכנסתי, בשיא חוצפתי אני בא אליו ואני אומר לו ככה, היי, מה המצב? לי קוראים גלעד יחיה, ואני זמר בתחילת דרכי, ויום אחד אני יופיע עם התזמורת שלך. והוא אמר לי, בעזרת השם, הלכנו, הצטלמתי עם משטר, באותו יום שהיה את ההופעה של משטר, במקרה גם היה לה יום הולדת, אז הקדשתי לה בחדר חזרות, מאחורי הקלעים, את השיר יממה, ואז המופע הזה, ואז הסרטון הקצר של יממה שהקדשתי לאשתר, עלה לרשת, והגענו קרוב ל2 מיליון צפיות, משהו כזה פסיכי, והיה לזה ממש רעש בכל הארץ. כעבור חודשיים, משהו כזה, התקבלתי לבית ספר למוזיקה, כמו שאמרתי קודם. השתתפתי, הכל היה יפה, סיימנו את התוכנית, ואז קיבלנו שיחת טלפון מתזמורת אנדלוסית מזרח ומערב, ורצו שאני אבוא להופיע איתם. והיום אני כבר, אפשר לומר, בסביבות 7 שנים כבר, מופיע עם תזמורת אנדלוסית מזרח ומערב, כסולן ראשי, כחלק מהדבר שנקרא תזמורת אנדלוסית מזרח ומערב. זה היה מובן לי שאני מתגייס, כי חלק אמרו לי, זה יפגע לך בקריירה המוזיקלית, אתה לא תצליח להופיע. אמרתי, אני בן אדם שגר בארץ ישראל, ומבחינתי לשרת את המדינה זה מחויבות אישית שלי, ככה אני רואה את זה, כשליחות. ואמרתי, אין מצב שאני לא מתגייס, אז קודם כל הלכתי למיונים בלהקות הצבאיות, ובאמת עשיתי את הדרך כמו שכולם עושים, לא איך קוראים לזה, ברחה לי המילה, פרוטקציות. לא, הלכתי עם האמת שלי, אני מאמין בזה שאם אני מצליח במשהו שאני עשיתי, אז זה אך ורק בזכותי ובזכות עצמי. הלכתי למיונים, עברנו את כל המיונים, התקבלתי ללהקות הצבאיות, ואז פשוט לא יכלתי, כי זה באמת לא הסתדר לי, כי אני מופיע גם בארץ וגם בעולם, אז לא הסתדר לי עם הלהקות הצבאיות, בגלל שזה הרבה חברים ביחד, זה סוג של חברותה, להקה ממש. ואז יצאתי למסלול שהוא נקרא סוג של מסלול טלנט, או זמר מצטיין זה נקרא בעצם, ואז יצאתי למסלול שזה מופע סולו בלבד. זאת אומרת שאני הולך לבסיסים, ומופיע רק אני עם פלייבקים, ועושה להם הכי שמח שאפשר. זה בעיקרון המסלול שעשיתי בצבא, ובדיוק עכשיו אנחנו מתראיינים פה, ובדיוק עוד 13 יום אני משתחרר מצה"ל, גוזר את החוגר ומתחיל את החיים האמיתיים. יום שני, 27 למרץ, זה מתקרב מתמיד. היכל התרבות אשקלון, מופע בכורה שלי, בו אני מארח את ישי לוי, שימי תבורי, הולך להיות כיף אחד גדול. זה היה אחרי הרבה מחשבה אם לפתוח מופע בעצם, כן לפתוח, לא לפתוח מופע, זה מופע בכורה שלי שהתקיים פה באשקלון. בחרתי דווקא לפתוח את המופע פה באשקלון, כי קודם כל זה הבית שלי. בעצם פה גדלתי ופה תמיד שהופעתי, אם זה אירועים ממלכתיים ואם זה אירועים פה באשקלון, תמיד חיבקו אותי והחזירו לי אהבה. והיה לי חשוב להתחיל בבית שלי, במקום הפרטי והכי אינטימי שלי, עם הקהל שבאמת אוהב אותי ומעריך אותי, וכמובן שאני סוגד לו.
תודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא האלוהים. פיפו! איך השיר? חיים שלי, תודה רבה. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ודור ודור אמונתו. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא האלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו. בוקר טוב. חיים שלי. מה המצב? אלוהים ישמור אותך קודם כל. אמן. יפתח לך את הדרך הכי טובה והכי מוצלחת בחיים. אמן. ונהנה ממך כמוך, לשמוח הרבה, אלוהים ייתן לך מזל, פרנסה, עושר ושמחה. אמן. כל החיים אתה וחברים שלך. אמן. שתצליח. אמן. חיים שלי אז. למה יש על סבתא? אין על סבתא בעולם. זהו, מתארגנת? מתרגשת להיום? לא לאחר. הבעיה שמתרגשת לוויכוח. לא לאחר. אנחנו ממשיכים מפה עכשיו להיכל תרבות לראות שהכל בסדר. אתה אמרת ששים אותי עליך. את לידי, את איתי תמיד, אל תדאגי, יש להם הרבה הפתעות חיים שלי. אני זז ואני הולך חיים שלי. ביי חיים שלי, ביי בינתיים. מה המצב? תודה רבה כפרה, תודה רבה נשמעו. אללה, איך אתם? כן, בטח. איך אתם? הכל עובד? טוב. יאללה, בואו נראה מה עושים. אז החלטנו לפתוח את המופע בהיכל התרבות באשקלון. החלטתי לארח את שימי תבורי ואת אישה לוי. שימי, חיים שלי בלב. נעים מאוד. אמרתי ילד. יאללה שימי, אנחנו מתחילים. אז היה את הקטע שהקדשתי את השיר יממה לסבתא שלי. בואו נספר לכם ככה, עכשיו עזבו אתכם מצלמות, תאורה, כל הדברים, אני מדבר איתכם דוגרי.
לפני שהתחיל המופע, לפני שחשבנו בכלל לפתוח מופע, חשבנו על זה, על כל התהליך, נפתח מופע, לא נפתח מופע, והחלטנו בסופו של דבר לפתוח מופע, משפחה שלי ידוע, משפחה מורחבת, וסבתא שלי. סבתא שלי זה הדבר הכי חשוב לי בעולם בערך, מבחינת כסבתא, שהיא ידעה שאנחנו פותחים את המופע, לא עניין אותה כלום. שתחשבו שהיה פורים, שאנחנו עושים מסיבת פורים מאוד גדולה, כל המשפחה ביחד וזה, לא עניין אותה כלום. עניין אותה רק להגיע למופע שלי בריאה ושלמה. עכשיו, שדבר כזה שסבתא שלי באה אליי ואמרה לי, אני רק מצפה להגיע למופע שלך, אתה יודעת, זה משהו שהרתיע אותי, אמרתי לה, תמיד, סבתא, הכל יהיה בסדר, את תגיעי, יהיה הופעה טובה בעזרת השם, ואמרתי לה, תברכי אותי והכל יהיה טוב. זה מלחיץ שהיא אומרת, אני רק רוצה להגיע למופע. וברוך השם, היא הגיעה למופע. הקדשתי לה את השיר יממה של שמעון בוסקילה. זה היה הקטע הכי מרגש בעיניי, כי בסופו של דבר סבתא שלי הגיעה כמו שהיא חלמה ותמיד רצתה, וזה היה החלום שלי להקדיש לסבתא שלי את השיר הראשון, יממה, וזה קרה. חוץ מזה שאני זמר מבצע, אני גם כותב ומלחין, זאת אומרת שאני, גם את השירים שלי אני כותב לעצמי ומלחין אותם בעצם, וגם כותב לאומנים אחרים וגדולים, ושמות גדולים בתעשייה אפשר לומר, שאני עדיין לא יכול לפרט עליהם, אבל בהמשך אני מאמין שכולכם תדעו. והחלום הכי גדול שלי זה להיות הזמר הכי מוביל בישראל, ולהשאיר חותם קול שלי. שאנשים ירכשו כרטיסים בשביל לראות ולשמוע את היצירות שלי ואת השירים שלי, ואין, הדבר הכי שזמר צריך זה לקבל פידבק מהקהל. ברגע שיש לכם פידבק מהקהל, עשיתם את שלכם. וזה מבחינתי אחד הדברים הכי מרגשים. בהמשך יהיו עוד מופעים שרק בעזרת השם נעלה מעלה מעלה.